להעמיק לו את המגדרת הרחבה והרחב. ואני שמחה להביא את הדוברת הראשונה שלנו, פרופסור יעל אלווי. היא פרופסור חבר, אדריכלית וחוקרת של היסטוריה ותיאוריה של אדריכלות ועירוניות, השלימה תואר ראשון ושני בארכיטקטורה וטכניון ודוקטורט באוניברסיטת קליפורניה בברקלי, ראש קבוצת המחקר בפקולטה לארכיטקטורה ובינוי ערים בטכניון, מחקריה להיסטוריה של מגורי אזרחים ולאומיות בישראל, על אזרחות וחברה פוליטית במחאת הדיור, גבריות והמאבק על המרחב הציבורי, פרסמו בכתבי עת וספרי מאמרים, וספרה גומלר זייניזם, איזה האוסים רג'ים, 1860-2011, ראה אור באנגלית, קבוצת טרופלג', לונדון ב-2017, ובהפסקה אני התבשרתי שאנחנו גם צריכים לברך את יעל על קבלתה לאקדמיה במדעים הצעירה, נכון? צעירה, גם כבוד. אז ברכות, ממש פרי, נשבועה. לא רואה את הקשישים. ובבקשה. הנושא החשוב הזה, אני תמיד מחפשת עוד אנשים לדבר איתם על הסוגיה הזאת, ועל זה שאנחנו אשכרה נפגשים בפועל, שהתעקשתם על זה. אוקיי, אז לשאלת המתח בין קבוצת מחקר ומעבדה, אז אני חושבת שפתרתי את זה בצורה אלגנטית, לקבוצת המחקר שלי קוראים Housing Lab. History and Future of Living, וזה אולי חלק מזה שאני בטכניון ותודעת המעבדות מאוד. אז אני אתחיל. ההרצאה שלי היום, אליה וצ'רמני, לדבר על היסטוריה ארוכה של מגורים, שזה הגישה העקרונית שלי לתופעה הזו. אני אדבר היום בעצם, אני אנסה להציע לכם היסטוריה של המרחב של ישראל פלסטין, המרחב שאנחנו חיים בו כפרויקט מגורים קונקרטי, שכולל היסטוריה ארוכה של אובדן ושחייה בבית לאומי ובבית אישי. עכשיו, נוסף על הסיפור ההיסטורי הזה שאני אציע, בגלל שזו סדנה, אני רוצה להציע כל מיני שאלות, סדרה של שאלות עקרוניות אודות מגורים, מה זה מגורים ואיך אנחנו חוקרים מגורים, ולהציע מתודולוגיות מחקר מהפרספקטיבה שלי, שהיא פרספקטיבה שנטועה במדעי הרוח, גם בהיסטוריה מצד אחד, וגם בהיסטוריה של אובייקטים מוצבים, כלי מחקר שמגיעים מתולדות האומנות מאידך. אז אני רוצה להתחיל מהסצנה הזו, ממחאת הדיור של 2011, שחלק ממנה מופיע על כחת הספר שלי. במרכז התמונה רואים מפגין שעומד על עמוד תאורה, מחזיק דגל ישראל שהוא הביא מהבית, ובמרכז שלו, במקום המגן דוד הלאומי דתי אתני, יש איור של בית. והדגל הזה במידה מסוימת, במידה רבה, מצהיר שמגורים בארץ נמצאים בליבה של האזרחות הישראלית, במקום שלל הסוגיות המהותניות שאנחנו בדרך כלל נוהגים לדון בהן. ואם אנחנו מסתכלים על הקונטקסט הרחב של התמונה, אפשר לראות את רוחב הזירה שבה מנוסחת הטענה הזו, שכוללת, אנחנו רואים את מגדל הכנרית של הקריה, מגדלי משרדים, את המבנה של משרד הביטחון, והבחור הזה הוא יושב על מגדל, על עמוד תאורה שמזוהה בעיצוב שלו מאוד עם הרחבה של כיכר מוזיאון תל אביב. ואני רוצה להציע שהדגל הזה שבמרכזו בית מצהיר שמגורים הם בסיס עמוק יותר לטענות לזכויות, אזרחות וזהות, ואיזשהו רזון דטר חזק יותר ללאומיות שלנו מהרציונליים של כוח צבאי, תרבות עברית או פשוט ריבונות, שאנחנו בדרך כלל מזהים אותם כגורמים שעיצבו את הציונות. ואני רוצה להציע היסטוריה של הציונות כמפעל מגורים שהיא
תזה משלימה או תזה חלופית לתזות שמוקורות לנו אודות האסטרטגיה הציונית לריבונות, שנפרסות מרכישה של יתרון צבאי אסטרטגי ועד יצירה של מרחב לתרבות עברית. והאסטרטגיה שאני מצביעה אליה, שזו האסטרטגיה של מגורים, אפשרה לאורך הטווח ההיסטורי הרחב של בין 1860 ועד 2011 ומעבר, בשלב ראשון צבירה הדרגתית של אזרחים לעתיד שבשמם תוקם לבסוף מדינת הלאום הישראלית. לאחר מכן, מתקופת המדינה, ביסוס של מדינת הלאום הזו באמצעות אזרוח של מאגרים, בהכללה שלהם בבית הלאומי, באמצעות מתן בית קונקרטי, ומאפשרת, החל מנקודת הציון של 67, אולי אפילו גם קודם, הרחבה של תחומי הבית הלאומי המשותף הזה, באמצעות דיור של אזרחים מעבר לגבולות שלו. עכשיו, במקביל, המאבק על מגורים אישיים, קונקרטיים, אפשר לקבוצות אזרחים שונות מסע ומתן אודות המעמד והחברות שלהם בבית הלאומי באמצעות הדרישות הללו לדיור. ואנחנו רואים פה תופעות עכשוויות והיסטוריות של, של מספר קבוצות אוכלוסייה שהמאבקים החברתיים שלהם מוכרים לנו, אבל לעתים קרובות לא נדונות דרך דיור. עכשיו, מחאת הדיור, שהייתה תופעה חברתית, פוליטית חשובה, אני רוצה לדבר עליה באמצעות התוצרים התרבותיים שלה, כמו הדגל הזה. מפני שהם מצביעים על מגורים כאיזושהי שכבת עומק בתודעה ההיסטורית של הציבור הרחב בישראל, וככלי לבוא באמצעותו עם דרישות, ולדעתי הדבר הזה דורש היסטוריזציה ותיאורטיזציה. עכשיו, התוצר התרבותי החשוב ביותר של המחאה של 2011 היה כמובן האוהל, מאחר ואזרחים מכל קבוצות החברה בעצם, ובכלל הגיאוגרפיה של, של המדינה, השתמשו בו כסמל לדרישה שלהם לדיור, וזה אפשר תופעות כמו מעל 1948 ואזכור של הנכבה בלב סדרות רוטשילד בתל אביב, כחלק מהדרישה העכשווית להפחתת מחירי דיור ולנגישות לדיור. עכשיו, האוהל שמזוהה לעתים רחוקות כארכיטקטורה, בגלל שהוא מרחב זמני, שימש במחאה הזו כמאזכרת את היסטוריית הדיור של ציבורים שונים בחברה הישראלית, ויתרה מכך את, את תנאי המגורים, ה-precarious, התת תנאים הללו, שמסמנים לקבוצות הללו את ההיסטוריה הקבוצתית של רכישה ואובדן של בית, ואת המאבקים ביניהם סביב ההכללה או ההדרה שלהם מהאזרחות הישראלית, זו בידי זו. שבאמת. אז אנחנו רואים פה כמובן אוהלי חלוצים בעמק משנות ה-20 ואת הכריכה של קובץ קהילייתנו מביטניה שהאוהל על הכריכה שלו, אוהלי, רואים את מחנה הפליטים נער אלברד ויורי קיר, גרפיטי, שנמצאים עדיין על קירות של מחנות פליטים, כמו שזה עדיין מכונה בגדה, ומאזכרים את ההיסטוריה הזו, וכמובן את המעברות. כשאני רוצה להציע שהאוהל מייצג את, את קווי השבר של החברה הישראלית, אבל כאובייקט תרבותי הוא גם מייצג את, את ההיסטוריה הדיורית של האוהל כאיזושהי סטוריה של דרישה למגורים הולמים במולדת עבור הקבוצות הקונפליקטואליות הללו, ולכן במידה מסוימת, למרות שיש פה הפרשי, פערי זמן וקונטקסט מאוד מאוד גדולים, זה יצר איזשהו בסיס לשיח כולל על בסיס האובייקט הזה. ולכן הטענה שלי היא שמגורים הם האובייקט שמייצר סביבו חברה וציבוריות בישראל, בגלל שהוא אובייקט המריבה בקונפליקט בלתי פתיר, קונפליקט אגוניסטי כמו שניסחה את זה שנטל מוף, האובייקט שמה שהיא קראה מחבר אותם יחד לחברה פוליטית מפני שהוא מפריד ביניהם. כלומר, הטענה שלה היא שלריב על משהו
מייצר את הכוחות שנאבקים על האובייקט, מייצר מהם חברה פוליטית. ואז השאלות שנשאלות כאן הן שתי השאלות המיידיות בעיניי, זה דבר שני, למה? ודבר שני, איך אפשר לחקור את זה? ושאלה יותר יסודית אפילו, זה מה זה מגורים בכלל? עכשיו, אני לא כל כך תכננתי לדבר על זה, אבל בשנה שעברה ריכזתי במכון ללימודים מתקדמים באוניברסיטה העברית קבוצת מחקר בינלאומית שקראו לה Retheorizing Housing, ועסקנו במשך שנה שלמה 10 חוקרים בניסוח של טרמינולוגיה לדיור ולנסות להבין דרך הקונטקסטים ההיסטוריים, חברתיים, גיאוגרפיים, פוליטיים, דיסציפלינריים השונים בכל המדינות שהגענו אליהם, על מה אנחנו מדברים בעצם, בסדר? אז היום אני רק אציג כאיזושהי פרפרזה על האטימולוגיה של ג'ון טרנר ששאל אם שיקון הוא פועל או שם עצם, תהליך או מוצר, כן? ג'ון טרנר אחד מהדמויות המפתח בדיון על מעורבות של דיירים בעיצוב הסביבות מחייה שלהם בשנות ה-60. אני רוצה למסגר מגורים כמשהו שהוא בו זמנית פעולה לשכן אנשים, זה מדיניות, כלומר, סדרה של תקנות, תוכניות סטטוטוריות, אמצעי מימון, דברים שהם כלים של מדיניות. זה ערך, זכות אזרח, זה מרכיב בזהות. זה גם טיפולוגיה, כלומר, צורת מגורים וצורת יישוב. זה חלל מאכלס, זה ארכיטקטורה. וזה כמובן יצירה תרבותית, זה מוצר תרבותי, וזה כמובן נדל"ן, מוצר צריכה, אפיק השקעה, משאב. וכמו שאתם רואים, אני סימנתי באדום את האספקטים של הדיור שנמצאים בתוך התחום הדיסציפלינרי של ארכיטקטורה ותכנון. למה? כי כמו שידוע לכם, הדיון במגורים, בדיור, בשיכון, בשלל גם בארץ וגם בעולם, סביב משבר הדיור העכשווי, שהוא משבר דיור עולמי, עוסק בנושא הזה של מגורים, בעיקר משלוש פרספקטיבות שנופלות בתחום התכנון. הפרספקטיבה הכלכלית, שזה כמה זה עולה לנו, הגיאוגרפית, איפה זה נמצא, והסוציולוגית, שזה מי מקודם לראש התור בחלוקת המשאב הזה. ואלו פרספקטיבות של מדיניות תכנון ושל מדעי החברה בעיקר. בין אם זה במסגרת של דיון במדינת הרווחה או במסגרת של דיון בשוק הניאו-ליברלי, כמו המעורבות של המדינה ושל השוק וכל מערכת היחסים הזו. חשוב לי להגיד שהעמדה שאני מציגה היא לא לעומתית, כלומר, אני שמה פה את שלל המשמעויות של מגורים, כולל כל הדברים האלה שבהם אני לא עוסקת. לא כללתי משפט, דרך אגב. כולל דברים האלה שבהם אני לא עוסקת, מפני שאני לא מבקשת לטעון שמגורים הם רק צורת יישוב, חלל מאכלס, טיפולוגיה וכו', אלא שבכדי להבין מה זה מגורים ולפעול בשדה הזה של מגורים, אנחנו צריכים, כלומר זו טענה פנים-דיסציפלינרית, טענה אל הדיסציפלינה של עיצוב המרחב, שבלי השאלה האדריכלית הזו של מהם מגורים, אין לנו יכולת להתמודד עם הבעיה הזו. השאלה הזו, מתוך הדיסציפלינה הזאת, היא עוסקת בעצם בשאלות כמו מה זה יחידת דיור בכלל? אנחנו מדברים בדרך כלל בכמויות של יחידות דיור, אבל מה יחידת דיור, איך היא נראית? מה המרכיבים שלה? איך היא מתפקדת? איך גרים בה? מה המרכיבים החיוניים והפחות חיוניים שלה? ואיך היא מצטרפת ליחידות דיור אחרות כדי ליצור מבננים, שכונות, ערים או ובהמשך בית לאומי. עכשיו, כהיסטוריונית של ארכיטקטורה, אני מציעה כלומר, אני מציעה את ההיסטוריה של המרחב המקומי כהיסטוריה של בנייה ואובדן בית, הזכרתי את זה, ואני מציעה את ההסתכלות על מגורים כיצירה חברתית תרבותית, ומתוך זה אני רוצה להציע 2.5 טענות מתודולוגיות. אחת זה היסטוריה ארוכה, כלומר דבר שהוא מחקר היסטורי שכולל את המגורים לתוך ההיסטוריוגרפיה
הציונית. וכשאנחנו, וכרצף ארוך שבתוכו אפשר לראות תהליכים, איך עושים היסטוריה ארוכה, אז כאן אני מציעה את ההצעה המתודולוגית של מקרה ציר, אני תכף אסביר למה אני מתכוונת. וכמובן הסתכלות על הארכיטקטורה, שזה קריאה של המחקר האדריכלי של מגורים, קריאה של המגורים כאובייקט, כאובייקט מטריאלי מעוצב. ואז השאלה, איך הצבנו אותו ולמה? אופס, סליחה, כן. עכשיו אני... אם אנחנו מסתכלים על ה... כאילו, הצעה הראשונה הזו של ההיסטוריה, אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של הציונות, שהרבה מההיסטוריה הזו, זו היסטוריה של הקונפליקט, אנחנו יכולים לראות שהקונפליקט הלאומי בארץ פרץ בערך 20 שנה לאחר ההופעה של שתי היצירות המרחביות הציוניות האיקוניות, שזה העיר העברית והקיבוץ. כלומר, יש כאן איזשהו פער היסטוריוגרפי של 20 שנה בערך בין היצירה של התחלה של העיצוב של הבית הלאומי הזה וה... מאבק האלים סביבו, ואני רואה כאן פער היסטוריוגרפי בין סיבה ותוצאה שמצביע לדעתי על מגורים כאיזשהו, כאובייקט מפתח לחקירה של ההיסטוריה שלה. כדי לקיים מחקר היסטורי בטווח ארוך כזה, אבל שהוא מחקר היסטורי מעמיק, ארכיוני וכל מה שצריך, אז אני מציעה זיהוי וחקירה של מקרי ציר, שמקרי ציר שהם מבטאים איזשהו שינוי משמעותי בארכיטקטורה ובצורות מגורים שהם שינוי מהרצף שקדם להם. וההבדל בין מקרי ציר ומקרי מבחן הוא שבעוד שמקרי מבחן מייצגים הרבה מאוד מקרים אחרים ומייצגים תקופה היסטורית מובחנת, מקרי ציר הם נקודה של שינוי גם בארכיטקטורה וצורת המגורים ובאסטרטגיות פעולה, ומצביעות על איזשהו שינוי ברצף ההיסטורי. אז אני עושה בעצם היסטוריה של נקודות השינוי הללו שאני... אז אני רוצה לזכור בקצרה כמה ממקרי הציר שזיהיתי כדי לפרוס את ההיגיון של ההיסטוריה הארוכה הזו, אבל זה ככה באמת בנגיעות. אז אני אעמוד בלוח הזמנים, אני לא אזכור עכשיו כאילו כל הזמן. אז האירוע שהביא בקריאה שלי למפץ הגדול של מגורים בארץ ואפשר שימוש במגורים כאסטרטגיית פעולה, היה רפורמת הקרקעות העות'מאנית של 1858, שזה היה בעיקרו מודרניזציה קרקעית ששינתה את כללי המשחק ששררו באימפריה במשך 600 שנה. מבעלות על קרקע באמצעות עיבוד, לבעלות מבוססת רכישה כספית ורישום בטאבו. זה כלל הפרטה של הקרקעות הלא מעובדות של הסולטן, רכישה של שטחים עצומים בידי מעמד חדש של בעלי קרקע, הקמה של חוות עצומות כמפעלים לייצור חקלאי, ויצירה של מעמד חדש של הריסים חסרי קרקע. עכשיו, זה דברים שאנחנו בגדול... יודעים, אבל אם אנחנו מסתכלים למשל על מפות היסטוריות, כאן זה מהאזור של יפו, אני מראה לכם כאן מפה מ-42, מפה בריטית מ-42, שבה יפו היא עיר מבוצרת, מוקפת חומה עם לא הרבה מסביב. 40 שנה אחר כך אין חומה יותר ויפו נמצאת בלב של לנדסקייפ חקלאי מתועס מאוד מאוד נרחב. ומה שמעניין זה שההיסטוריוגרפיה של הדבר הזה, שרבים כתבו על ארות קרקע כמובן ורבים אחרים, עוסקת בעיקר בפרדסים, בחוות החקלאיות ומתמקדת במערך החקלאי. אבל רק כשאנחנו מסתכלים על הארכיטקטורה, אנחנו יכולים לראות מה באמת התרחש שם. הרפורמה הזו שינתה למעשה את אדריכלות המגורים המסורתית בארץ. לפני הרפורמה, האדריכלות הזאת התבססה על טיפולוגיה של מגורים בני חדר אחד, זה למשל היה בית, שהיו מאורגנים סביב מבנה חצר, במבנים דפנסיביים,
כמו שניתן לראות, זה מכפרים בערי ירושלים. פעמיים תותות דף, רגע. אבל הרפורמה שברה את הטיפולוגיה הזו, הרפורמה שיצרה את החוות החקלאיות, כן, שברה את הטיפולוגיה הזו, ויצרה בעצם שתי טיפולוגיות מגורים חדשות. האחת זה בקתות הבוץ, בנות חדר אחד, שלבנו בידי הריסים בחוות החקלאיות. השימוש בלבני בוץ הפך את מבנה החצר ללא בר קיימה, מפני שהוא לא היה בר קיימה בתפרים שלו, ובגלל השחיקה של החומר, והתבנית החצר התחלפה בתבנית של צבר של מבנים צמודי קרקע, כל אחד יושב על הקרקע בעצמו, פזורים בשטח, מה שיצר את הטיפולוגיה היישובית של כפר ההריסים. הטיפוס השני הוא הבית מרובי החדרים, ששימש את בעל האדמות, ושנבנה כמובן מרווחי הייצור החקלאי של החווה, שהוא למעשה מבנה חצר שהוא בית מרובי חדרים, הבית הגדול של החווה, זה למשל מ... אוקיי, אני לא ארחיב על זה. ולמעשה, מה שנוצר כאן זה בעצם טיפולוגיה יישובית של פלנטיישן, שאין לנו אפילו בעברית את המילה לזה. יש לנו מטע, יש לנו מזרע, אין לנו אפילו ביטוי לתוצר הזה. עכשיו, מקרה המבחן שלי כאן, מקרה הציר שלי כאן, סליחה, הוא מזרע בגליל המערבי, אם יצא לכם להכיר. מילולית חווה, שהאדמות שלה כללו את מרבית הגליל המערבי, זה שטח באמת מטורף. במפות ההיסטוריות אפשר לראות את הגודל של החווה ואת המיקום הגיאוגרפי של שתי צורות המגורים בה. אפשר לראות כאן את כפר ההריסים ואת שני בתים גדולים וכאן ששימשו את בעלי הקרקעות, משפחת בדר. ויש כאן הבדל טיפולוגי ומרחק גיאוגרפי, ושמציין הפרדה אדריכלית וגיאוגרפית בין מעמד בעלי הקרקע ומעמד ההריסים חסרי הקרקע, ומציין את הפער שנפער בחברה הפלסטינית הרבה לפני הפערים בין הפלסטינים והציונים, ששחק את הקשרים החברתיים בתוך החברה הזאת, ויצר שני אינטרסים מנוגדים ביחס הקרקע. האינטרס של בעלי הקרקע היה כמובן לשלוט לצורך, במקסימום שלה, לצורך הפקת רווח כלכלי מהעיבוד שלה, לעומת האינטרס של ההריסים לרכוש מחדש קשר לקרקע שהם איבדו. עכשיו, על הקרקעות שנפתחו לעיבוד הוקמו גם חוות יהודיות בבעלות של מוסדות מיישבים ונדבנים, והחוות האלה העסיקו פועלים יהודים חסרי קרקע, והם היו במידה רבה גם כן חוות הריסים. אנחנו הרבה מדברים על נדיבים ועל... אבל אנחנו קצת שוכחים שהמטרה של ההתיישבות הציונית הזאת הייתה ריבונות עממית. וסביב המאבק המאוד מוכר לספרות, סביב חוות כנרת, התגבשה איזושהי ברית בין הארגונים בעלי הקרקע וקומונות הפועלים. במסגרת של המאבק הזה, הפועלים לקחו את התפקיד לגור במולדת כתפקיד מהותי בבניין הבית הלאומי, וקיבלו ריבונות עצמית על קרקע הלאום, שזה לא היה בעלות כמובן, אבל זה היה ריבונות עצמית על הקרקע הזו, והברית הזו התבטאה ביצירה של המודל היישובי השיתופי של הקבוצה כאבן בניין למדינה כמודל שיתופי. והברית הזו בין שני המעמדות בפרויקט הלאומי, מעמד בעלי הקרקע ומעמד מעבדי וגרי, מי שמעבד אותה וגר עליה, נתן לטענתי, כן, ללאומיות היהודית יתרון משמעותי מול הלאומיות הפלסטינית, שבה זה, הקשר הזה ניתן. עכשיו, הארכיטקטורה ומבנה היישוב של הקומונה היה הזירה המרכזית למסע ומתן ולעימותים בין המושבות המיישבים בעלי הקרקע ובין הקומונות של הפועלים. המקרה ציר המובהק הוא בית אלפא, שבבית אלפא הקומונה דחתה את התכנון שהוצע עבורה בידי ריכרד קאופמן, שהיה האדריכל של הקרן הקיימת. האדריכלות שהייתה מבוססת על סדרה של חצרות דפנסיביות, או מה שהקומונה ראתה כסדרה של חצרות דפנסיביות ומבנה בורגני, והתושבים בסדרה ארוכה של לימותים ועוד ועוד גרסאות לתכנון, הובילו את הדיון אודות התבנית הנכונה עבורם, עבור הקיבוץ שלהם, שהתוצאה שלו בסופו של דבר, אני מתמצתת פה ממש, זה יצירת המרחב הבנוי הקיבוצי שמוכר לנו כבתים צמודי קרקע נטועים בנוף,
שזה למעשה תבנית של כפר האריסים, רק כדי צמודה לבית אלפא חפציבה, שתוכננה באותו זמן בידי אותו דרכל בידי קאופמן, בחפציבה לא היה שום מאבק שכזה, והיא כן נבנתה בתבנית החצרות. כלומר, זה לא שזה קרה בכל מקרה ציר חשוב נוסף הוא כמובן העיר העברית, שהוקמה ב-1909 לא על בסיס מסחר או על בסיס תעשייה כמו מרבית הערים המודרניות, אלא על בסיס מגורים, על הרעיון של אחוזת בית. עיר מבוססת מגורים, כולל המשמעויות הנדלניות שלה. כשהתוכנית להרחבת העיר לעיר של 100,000 איש בידי סר פטריק גדס, מאבות המייסדים של הדיסציפלינה של תכנון ערים, התבססה על מגורי עובדים כיחידה הבסיסית של הבלוק העירוני, מה שגדס כינה ה-home block, הבלוק הביתי, שיצר יחידות עירוניות סמי-אוטונומיות שכללו בתים פרטיים, אבל גם חלל מן פארק ציבורי בניהול סמי-אוטונומי של התושבים. אפשר לראות כאן את תוכנית האב שעובדה בידי מחלקת התכנון העירונית ואת הבתים והחצרות הללו בעיבוד של פועלים עירוניים. מה שהתוכנית הזו אפשרה, היא אפשרה לפועלים עירוניים לרכוש חלקות קרקע קטנות בקצוות האזור המתוכנן, על בסיס ההכנסות העתידיות שלהם, ולבנות שם מבני מגורים קטנים, חלקם הגדול בבנייה עצמית, באזורים שהתשתית העירונית עדיין לא הגיעה אליהם, במתכונת פיתוח של בתים בטרם רחוב, מה שגוטמן קרא בתים בטרם רחוב, שבמידה מסוימת זה עדיין התבנית שמאפיינת את הפיתוח העירוני בישראל, כאילו קודם יש שכונות מגורים ורק אחר כך דרכים, חינוך, כל מה שזה. בכל מקרה, במילים אחרות, הפועלים הללו לא חיכו לפיתוח עירוני או לפיתוח קבלני, הם השתמשו בתוכנית כדי ליצור בלוקי מגורים סמי-אוטונומיים ואיזשהו ארכיפלג של קהילות עובדים על בסיס התאגדות מקצועית. זה כאילו השכונה, שכונת פועלים א', שבה גר בן גוריון, אז כאילו פולה בן גוריון הייתה מאוד דומיננטית ביצירה של הדבר הזה. ולאחר שהשכונות הללו בקצוות התוכנית נבנו, העיר מתחה אליהם את התשתיות של דרכים, מים, ביוב, וככה נוצרה התשתית העירונית של תוכנית גדס בזמן מאוד קצר. תל אביב היא למעשה התוכנית היחידה של גדס שמומשה בפועל, והציעה תוכניות ליותר מ-24 ערים. וזה לטענתי הודות לתפקיד של הפועלים העירוניים ביצירה של בלוקי המגורים הללו בטרם רחוב. עכשיו, עם ההגעה לריבונות ב-48, ישראל התמודדה עם המשימה של שיקון המוני, שיקון של מיליוני מהגרים עם הבעיה של מס האוזינג. עכשיו, זו בעיה שכמובן לא רק ישראל התמודדה איתה, אבל ישראל התמודדה גם עם ריבונות מאוד שברירית, בחמש שנים הראשונות לריבונות במיוחד. וכך בחמש שנים הללו, המדינה פיתחה שלוש תוכניות שונות למגורי המונים, שזה מספר ממש חסר תקדים של תוכניות, שמשקף את החשיבות של המגורים בביסוס המדינה, בביסוס מדינת הלאום, כהבית הלאום, הבית ללאום היהודי. וגם את המשמעות של מגורים הולמים עבור האזרחים, במיוחד בחמש השנים הראשונות הללו. התוכנית הראשונה, התוכנית הראשונה הייתה תוכנית של מושבי העולים, יישובים חקלאים שנועדו בעצם לשכפל את המודל הקיבוץ ולשכן עולים ביישובי גבול חקלאים כדי לבסס את גבולות המדינה, לייצר תוצרת חקלאית, כמובן לעצב את העולים בדמות האזרח הטוב. אני מסתכלת כאן על מקרה ציר של מושב טירת יהודה ששכן עולים מטוניס ובולגריה באדמות של חוות הריסים. נמצאת כאן. יהיה רק חמש דקות? באמת? וואה. טוב. אז יודעים משהו? אני אדלק טיפונת. התוכנית השנייה, אני פשוט אדלק ממש.
זה הייתה התוכנית של המעברות, אני מסתכלת פה על מעברת קסלון שהייתה מעין מעבדה לכל צורות המגורים הפרוביזוריים, מפח ועד אוהל. כשהתוכנית השלישית, שהייתה בעצם תוכנית שרון, התבססה בעצם, כללה את המטרות של שתי התוכניות הקודמות, שזה פיזור אוכלוסייה ובית אישי לכל המשפחה, באמצעות, התבססה על המודל של שיכון ותיקים, ויוצגה לציבור באמצעות סדרה של תערוכות, באיזשהו ניסיון לכלול את האזרחים בתהליך של ההכללה שלהם לתוך הבית הלאומי. יש פה איזושהי ציפייה מאזרחים לקרוא תוכניות, למשל. והתוכנית הזו ביססה את המשטר, את משטר המגורים הישראלי, ותבעה את המוסכמה שחלקו גם המדינה וגם האזרחים, שעשתה איזשהו זיהוי בין אזרחות טובה ומגורים טובים. עכשיו אני לא ארחיב על ניסיונות בהמשך, אני רק רוצה לחזור שנייה למזרה כמקרה מבחן גם להסתכלות על האוכלוסייה הערבית של המדינה, שכמובן לא הייתה חלק ממשטר המגורים, מפני שהאזרחים הללו לא זוהו כאזרחים טובים שיש לשכן אותם, והם פיתחו מדיניות דיור חלופית, אסטרטגית, אסטרטגיה עצמאית של צומות, של הצמדות למקום, שונה מאוד מהאסטרטגיה שמדברת על שיבה, שהעיקר שלה זה ציפוף הולך וגובר של המרקם באמצעות הוספה של מגורים על גבי, מאחורי ועל בסיס הבית, החלקה המשפחתית. אני מראה פה איזשהו תהליך שבו בית הריסים בחוות מזרה עם השנים הלך והתפתח ל-12 יחידות דיור שונות שמאכלסות סביב 120 איש, עם שלושה גרמי מדרגות שלא לא קשורים אחד לשני ומייצרים איזשהו מבנן מאוד מאוד מובהק בצרכים שיצרו. עכשיו, עכשיו, למרות שדיור בישראל לא מוגדר כיום כתובים חברתיים, כ-social good במסגרת הנוכחית, מגורים שוב ושוב מופיעים בצמתים של הציבוריות הישראלית, ויש להם השלכות פוליטיות משמעותיות שעקרוניות לדעתי להבנה של ישראל פלסטין כמשטר מגורים וכחברה פוליטית. אז הדוגמה הבולטת האחרונה היא החשיבות הציבורית של בית ראש הממשלה בירושלים, בית בלפור, שעמד במוקד המחאה המצליחה הזאת. אני לא אחפור על זה כי אני רוצה יותר לדבר על זה. דוגמה המובהקת ביותר היא טירת גלנט, ממש דקה, בסדר? מה? טירת גלנט, יפה. למה טירה? כי הטיפולוגיה האדריכלית של המבנה הזה היא טיפולוגיה שנמצאת במרחב, והיא ממש טיפולוגיה מהספרים של אדריכלות קולוניאלית. ולמה זה חשוב? בקריאה שלי, אוקיי? זה חשוב מפני שכישראלים אנחנו אוהבים לחשוב על עצמנו כעל התושבים המקוריים של הארץ שחזרו עליה אחרי 2000 שנות גלות, ואנחנו דוחים את ההגדרה הפלסטינית של הציונות כפרויקט קולוניאלי. והבית הזה שמציג את רמטכ"ל צבא העם עם מבצר צלבני היה ישראלים לא יכלו לסבול את העניין הזה. עכשיו, מי שהחליף את גלנט, סליחה, זה קופץ לי, גנץ גר בבית הישראלי הטוב, הבית קט עם גג אדום, שמסמן את הדייר שלו כאזרח הטוב בין המקום. ועכשיו, כמו שהעבודה היפה של גל ויינשטיין בסאו פאולו מראה, זאת ארכיטקטורה שיכולה להתרחב מעבר לגבולות שלה, בלי השלכות, לפחות מצד הציבור הישראלי. והיא מסמנת את השרידות של המנגנון הזה כמשטר שמגדיר את תנאי האזרחות והחברות בציבוריות הישראלית באמצעות מגורים. והשאלה האחרונה שאני רוצה להציע זה
האם החשיבה המחודשת של ההיסטוריה שלנו כהיסטוריה של רכישה באובדן של בית וכקשר בין בית קולקטיבי ובית קונקרטי לגמרי מרחבי, יכולה לייצר את לחבר אותנו לקהילה פוליטית סביב סביב האובייקט הזה. ולדעתי זאת אחת השאלות החשובות שניצבות בפנינו. תודה רבה. אנחנו נעבור לדוברת השנייה שלנו. פרופסור נטע זיו, חברת סגל בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, והמנהלת האקדמית של הגר, חבר פיתוח מתמודד בירוגיהן ובמרכז למשפט ופילנתרופים. בוגרת בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית, בעלת תואר LLM מאמריקן אוניברסיטי ו-JST מאוניברסיטת סטנפורד. פרופסור זיו עובדה כ-10 שנים כעורכת דין בעבודה לזכויות האזרח בישראל וייצגה בתיקים רבים בענייני זכויות אדם ואזרח, ביניהם בג"ץ אליס-מילר נגד שר הביטחון ובג"ץ קעדאן נגד מינהל מקרקעי ישראל. כמו כן הייתה בין המקימות של ארגון בזכות, המרכז לזכויות אדם של אנשים עם מוגבלות בישראל, ושימשה כיושבת ראש הארגון בין השנים 93-96. ארגון הייתה מחמאה כעורכות דין למען צדק חברתי וכיום עומדת בראש ארגון אבני דרך לחיים. פרופסור זיו מלמדת קורסים בנושאי אתיקה מקצועית ואחריות מקצועית של עורכי דין, זכויות אדם, רגולציה, חקיקה, משפט ועוני, דיור ולימודי ביקורת ומוגבלות. בימים אלו מפתחת פרויקט בתחום נגישות במים בהודו, שם שעלתה בשבתון ב-2018. בנובמבר 2018 נבחרה למועצת העיר רמת השרון ומחזיקה את תיק איכות הסביבה. אני אגיד בנימה אישית שנטע הייתה מורה שלי, במובן העמוק של המילה מורה. ושהייתה לי זכות להיות עוזרת מחקר שלה לפני המון שנים, שהמחקר שהיא מדבר עליו היום ממש היה בחיתוליו, אז אני ממש סגירת מעגל ומשמח אותו מרגש. בבקשה. טוב, תודה רבה. תודה רבה על ההזמנה המהדרת למשימה הזאת ולמקום. אני כבר לא עוסקת ללמוד מה זה קורונה, הפרויקט הזה ירד בטוגיון, אבל יש אחר לי במקומו. מה שעה? אוקיי, יש לי שם שעה. אז אני בחרתי לתת את ההמצאה היום על נושא של התחדשות עירונית, שזה נושא שמעסיק אותי גם היסטורית, אבל גם עכשווית, שבהגדרה אנחנו מדברים על מרחבים אורבניים, המשתנים. אני אקדים ואני אומר ש... ציר מרכזי שכבר הוזכר כאן, זה הנושא של מדינה שוק. כן, כבר הזכרנו את הציר הזה, אז אני ארגן את הדברים שלי סביב הציר הזה. כשאני רוצה להוסיף למונחים שכבר הוזכרו כאן, אזרחות מצד אחד, נדמה לי שאופרה אמרה נתינים. מצד שני, אני רוצה להכניס גם את המונח צרכן, אוקיי? אז היום במידה רבה דיור, אנחנו הם צרכני דיור והמשפחות, משקי הבית, מתייחסים אליהם כאל צרכנים, ולאו דווקא אזרחים או נתינים. ואני גם רוצה להדגיש את המקום של המשפט. לא רק בגלל שאני משפטנית, אבל אני חושבת כבר ראינו כבר בהרצאה שלך יעל כמה חוק הקרקעות העות'מאני מ-1858 השליך אז על תצורות דיור, וכשנגיע לדבר על הבדואים אז אנחנו נראה שהוא המשיך להשליך הרבה מאוד שנים גם על הנושא של דיור של הבדואים, ובוודאי ממשיך לחול גם בשטחים הכבושים היום אותו חוק קרקעות עות'מאני, אבל אנחנו יודעים שהמשפט גם מגדיר מבעלים, ומה זה בעלות, ומה זה שכירות, ומה זה דיור ציבורי, אז המשפט והרגולציה מגדירים את גבולות השוק שבתוכו מתקיימות עסקאות נדל"ן, אז המשפט גם יהיה איזשהו ציר מרכזי. ואני רוצה לומר שהתחדשות עירונית במידה רבה שמשקפת הרבה מאוד מהמאפיינים של מדיניות הדיור הכללית,
ואני אעבור קצת על התקופות, ובכל תקופה אנחנו נראה איזושהי חלוקה שונה של ה-DOL, כן, ה-Division of Labor, בין מה תפקיד המדינה ומה תפקיד השוק. כשכבר עמדנו על זה שדיור הוא איזשהו משאב שאנחנו כל הזמן מזהים בו, גם מאפיינים ציבוריים חברתיים וגם מאפיינים שוקיים. היום מי שאנחנו מקבלים ממנו דיור זה לא המדינה, זה אפריקה ישראל או אאורה או דימרי או גנדי, גינדי או מי שזה לא יהיה, הם איתם אנחנו מתממשקים בכל מה שקשור לדיור. והמודלים של התחדשות עירונית, כפי שאנחנו נראה בהרצאה, הם לא מייחדים אותנו. אנחנו מוצאים אותם גם במקומות אחרים בעולם, את אותה טיפולוגיה דורית, אבל יש לנו בכל זאת את הייחוד של ישראל, שגם על חלק מהדברים האלה עמדנו, שדיור הוא לא רק קורת גג, דיור הוא גם מוצאי לקדם יעדים לאומיים, בין זאת קליטת עלייה, יש בפריפריה, בנייה אדומה. אנחנו נראה שבעולם ההתחדשות העירונית יש לנו גם את הנושא של היהדות היהודית מחוץ למדינת ישראל, שהם שותפים די משמעותיים לחלק מפיתוח אחד הפרויקטים של התחדשות עירונית, והקרקע, שהיא מצד אחד קרקע שעושים בשימוש לקדם יעדים לאומיים, מצד שני היום רשות מקרקעי ישראל היא סוחרת ומספסרת בקרקעות כמו כל בעל מקרקעין פרטי. אז יש לנו המון המון מתחים שגלומים בנושא. עכשיו, רק מה המשמעות? אני לא מבינה שאני מצליחה לתמרן. זה מאוד קשה. גם ל... מה? אז זה מפריע שאני מרוקדת? לא. ככה אני רוצה. אז אני עושה איזה חצי קילומטר. אז באמת דיור יש לו מאפיינים של זכות אדם. דיור מוכר כזכות אדם, באמנות, וכל מה שכרוך בהיותו זכות. מצד שני הוא באמת מוצר שאנחנו רוכשים אותו, על בסיס של מחיר. לא כמו מים אפילו, לא כמו רווחה, לא כמו חינוך, לא כמו רפואה. הוא משהו אחר, למרות שהוא זכות אדם, הוא לא דומה לזכויות חברתיות אחרות שאנחנו מכירים. הוא לא דומה בעיקר בשני מובנים. אחד, משהו שכבר הזכרתי, וזה ההיבט המרחבי. נכון שגם חינוך קשור למרחב וגם בריאות קשור למרחב, כן? בדרום יש פחות שירותי בריאות מאשר במרכז, אבל דיור הוא במובהק. משאב שהמאפיינים שלו והערך שלו תלוי במיקום שלו. אז זה דבר אחד שהוא שונה מזכויות חברתיות אחרות. דבר השני זה שאנחנו מוכנים לסבול פערים מאוד מאוד גדולים בתחום הדיור. אנחנו כחברה פחות מוכנים לסבול פערים בתחום החינוך. אנחנו חושבים שזה לא בסדר שמי שיש לו יותר כסף יהיה לו חינוך יותר טוב, ומי שיש לו יותר כסף יהיה לו בריאות יותר טובה. זאת אומרת, אנחנו מוכנים לסבול קצת פערים שמה, אבל לא הרבה, ובתחום הדיור אין לנו שום בעיה שמי שיש לו הרבה כסף יהיה לו הרבה דיור, ומי שיש לו מעט כסף יהיה לו מעט דיור. זאת אומרת, אנחנו בהחלט מוכנים לסבול הרבה מאוד פערים. אז גם הזכות לדיור היום אצלנו במשפט החוקתי מוגדרת כמינימום. זאת אומרת, מה שהמדינה צריכה לתת לי זה איזשהו מינימום שלא בדיוק ברור מה זה המינימום הזה, ולא אכפת לי מה קורה מעל המינימום הזה. כן, יש לי את הקומה הראשונה בסדר, אבל לא אכפת לי מה קורה בקומות העליונות. אז זה לא בדיוק זכות אדם גם במובן הכי קלאסי. עכשיו, כשאנחנו מדברים על התחדשות עירונית כחלק מהעולם הזה של הדיור, אז בספרות אנחנו מוצאים הגדרה מאוד רחבה של התחדשות עירונית. אז אם אנחנו ניקח את ההגדרה הקלאסית של רוברט סייקס, אז אנחנו מדברים קודם כל על מהלך שצריך לפתור בעיות עירוניות, urban problems, כן? העירוניות יוצרת בעיות. ולכן ההתחדשות העירונית נועדה להתמודד עם ה-urban problems האלה, והיא מטפלת בהם בצדדים האקונומיים, פיזיקל, סושיאל, אנבירומנטל, ואנחנו מוצאים בספרות הרבה מאוד התייחסות לשירותים ציבוריים מדולדלים במרכזי הערים שעזבו אותם בגלל פיזור. אנחנו מדברים על פיתוח עסקים.
עסקים קטנים, כמובן לשיפוץ מבנים ודיור, הנחה ציבורית, תרבות, מיגור פשיעה וונדליזם, כלומר התחדשות עירונית בעולם אמורה לטפל במקבץ של סוגיות חברתיות לדיור, וההיבט של המבנה הפיזי הוא אחד מהם. ודרך כלל התחדשות עירונית גם כרוכה באיזשהם חילופי אוכלוסייה ומשיכה של אוכלוסייה חזקה לאזורים יותר כושלים, והופפולי הג'נטריפיקציה תעצור במטוטלת אחרי שלב א' ולא תעבור לשלבים היותר פוגעניים שלה. זה הרעיון של התחדשות עירונית, עם מעגליות כזאת של חילופי אוכלוסייה. ובספרות, אני ממש עוברת מהר על השקף הזה, בספרות אנחנו מוצאים טיפולוגיה דורית, שנות ה-50 וה-60, וזה ארצות הברית, אירופה, במידה רבה אנחנו מדברים על ההתחדשות העירונית במובן של סלאם קלירנס. אוקיי? יש לנו סלאם, זה במרכזי ערים, צריך לעשות משהו, המדינה באה לבולדוזר, בגדול. זה המודל, ובעצם המדינה באה עם הכוח, עם הכוח הכופה שלו. פחות מתייחסת לסוגיות של החברתיות, אלא הסלאם זה כמובן מייצר סוגיות חברתיות, אבל העיקר זה הכוח הכופה של המדינה. בשנות ה-70 וה-80 אנחנו מדברים כבר על התחדשות עירונית מסוג אחר, גם בארצות הברית ואירופה, אנחנו מדברים על השקעה חברתית וקהילתית. זאת אומרת, ההתייחסות להתחדשות עירונית היא בעיקר בהשקעה בקהילות, והיא בדרך כלל נעשה במימון ציבורי. מימון ציבורי, והיא לא כרוכה בחילופי אוכלוסייה. הדור בית הזה משקיע בשכונות פנימה. לא מבקש להביא לתוך השכונות אוכלוסייה חדשה שהיא כביכול תרים אותה למעלה. והדור השלישי אנחנו מדברים על התחדשות עירונית שהמנוע שלו הוא מנוע כלכלי. Okay? שבעצם היזמות הפרטית היא זו שתעשה לנו את העבודה של אותה התחדשות עירונית של פיתוח כלכלי עם שותפות עם יזמים פרטיים. אם אנחנו מסתכלים על מדינת ישראל, אנחנו רואים שעברנו מהלכים דומים. אוקיי? אז כבר דיברנו על, יד דיברה על חוק בינוי ופינוי של אזורי שיקום מאמצע שנות ה-60. החוק הזה התבסס על דוח של מי שהיה אז שר השיקום אלמוגי, שדיבר על משכנות עוני, כן, הסלאמס בעצם, זה בעצם הייתה המטרה. אותה משכנות עוני גם שמענו מהבוקר, היו באמת תוצאה של אותה מדיניות אכלוס מאוד מאוד מהירה, או של נכסי נפקדים, או של בנייה מהירה של שיכונים. מכריזים, המדינה מכריזה על לא מעט שכונות, כשכונות שהן נתונות תחת החוק הזה, ואז יש למדינה כוח. כן, שוב, השימוש כופה. לפנות דיירים, ממש לקחת את הכוח של המדינה, להביא את המשטרה לצורך העניין, אם לא מסכימים, ולפנות, כמובן תוך ניתן ביצוי, אבל המקום של המדינה פה הוא מקום של מדינת המשטרה, נקרא לזה, המדינה עם כוח הכפייה שלה. עכשיו, גם בתוך המודל הזה, וגם את זה את אמרת, היה פה היגיון כלכלי. בעצם אומר אלמוגי בכנסת, שהוא להציג את החוק, אנחנו לא צריכים להוציא הוצאה תקציבית ישירה. בעצם הדירות החדשות, כאשר ייבחרו, הם יביאו לנו את ההכנסות, כי אנחנו נעשה את הפעולה. כן, המדינה היא זאת שמספקת את הדירות, מתערבת בצד ההיצע, אבל ההכנסות מהדירות, הם יממנו את כל ההוצאות שכרוכות בפינוי. כבר אנחנו מוצאים כאן את הניצנים של הפינוי-בינוי המודרני שלנו, כן? המכירה של הדירות החדשות יממן לנו את ההוצאות שכרוכות בביצוע המתחדשות. בפועל אנחנו יודעים שהחוק הזה בעצם נשאר, אנחנו אומרים המשפטנים, כאות מתה, כן? לא עשו לו כמעט שימוש. אולי שלושה, עירת הפלצפת, כפר שלם, מנחלאות בירושלים, עשו שימוש בחוק הזה, והוא בעצם לא מומש. זאת אומרת, המדינה לא עשתה שימוש בכוח המחלפה שלה. עולה ליכוד לשלטון, המהפך 77, בגין מביא לנו את פרויקט שיקום שכונות, והוא מודל שבו המדינה מופיעה לנו בהתערבות פוזיטיבית. כלומר, היא פועלת
ומממנת. היא מביאה איתה הרבה מאוד, לא יודעת אם מה היא שנייה. זה נמשך? לעולם כווין ווין.
נכון? כאילו איכשהו כולם, כולם מרוויחים. בעלי הדירות שהפכו להיות, לא יודעת מה, מאזרחים, כבעלי דירות ותו לא, הם מקבלים בחינם. דירה חדשה, יותר גדולה, מעלית, שזה נורא חשוב, לובי, מאוד מקבלים. עמד היום, נכון. תמ"א 38 נכנסת לתמונה על הדרך, גם כן כאמצעי, חלק מהכלים של התחדשות עירונית, ועל הנייר זה אמור לעבוד נהדר. לא עובד. אוקיי? כאילו, בתחילת שנות ה-2000 מתחילים, המדינה מתחילה לגלגל את המודל הזה. ספרות, עיתונות, מה-15 או 12 השנים הראשונות, זה לא עובד. היו המון המון בעיות על זה. כלומר, המודל, האקסל על הנייר לא התרחש, אני לא יכולה כרגע לפרט בדיוק את כל הכשלים, אבל היו המון כשלים, והמרכזי שלהם אגב, זה שהמדינה למרות הצעותיה המשיכה לבנות על קרקעות פנויות. הרבה יותר קל לבנות שכונה חדשה בראש העין, או לתכנן את עיר התעס על קרקעות המזוהמות בעיר שלי, מאשר להתעסק עם דיירים בהתחדשות עירונית, ויש לנו כל מיני דיירי דיור ציבורי שם, ויש לנו גם קשישים, ויש לנו... זה מסובך להתעסק עם אנשים. אז העסקאות הנדל"ן האלה לא תמיד עבדו, זה גם יזמים וגם רשויות מקומיות פשוט לא הפעילו את המנגנון השוקי הזה, ששוב, אנחנו מסתכלים על איך הוא שווק לציבור, אז אנחנו כל כך שומעים את הווין-ווין הזה, אבל לא. ואז בעצם מגיע השלב שאנחנו נמצאים בו עכשיו. שהמדינה חוזרת פנימה. המדינה חוזרת פנימה לכאורה כדי לתקן כשל שוק, כן? אפשר להגיד לתקן איזשהו כשל שוק, אם אנחנו אוהבים את המינוח הזה של כשלי שוק. ויוסף לא ממשיכה לעשות שורה של דברים, לא מספיק, שהם עדיין בתוך המודל של ההיגיון השוקי. המודל הבסיסי, הרציונל, לא השתנה, אבל המדינה אומרת לשוק, כאילו ליזמים ולדיירים, שהם בעלי העסקאות, הם צריכים להיות אלה שמתקשרים, עושים את ההתקשרות הזאת, אומרת להם, טוב, אני אעזור לכם, אני אסדר לכם את הקשרי שוק האלה. אז מה היא עושה? היא מורידה את שיעור ההסכמה. אז אם בעסקת מילוי-בינוי היה צריך 100% של הדיירים, אחרי זה הורידו את זה ל-80%, ועכשיו בחוק ההסדרים עכשיו, מספיק לקבל שני שליש כשחוק ההסדרים יעבור, יורידו את אחוז ההסכמה לשני שליש. כלומר, אותו יזם מראש יודע שאם הוא מצליח להחתים במחאות שני שליש מהדיירים, יש לו עסקה. כל השאר יחשבו דיירים סרבנים. כלומר, המדינה מתערבת בעסקאות הנדל"ן. המדינה מבינה שיש אזורים שבהם המודל הווין-ווין לא עובד, לא עוד. לא לפני 5 שנים כדי לעשות פרויקט התחדשות עירונית, היה צריך לעשות מכפיל של 7. כלומר, כל דירה שעושים, 7 דירות לבנות. זה יוצר מגדלים של 32 קומות, לא מתאים ללוד. אז המדינה מחפשת דרכים כדי להכניס עוד משאב ציבורי, אז היא נותנת קרקע משלימה. לכאורה היא נותנת קרקע משלימה, אז מאוד קשה לקבל את הקרקע המשלימה הזאת, אבל היא נותנת קרקע משלימה, כלומר היא מסבסדת את זה באמצעות קרקע. המדינה מגלה למרבה הפתעתה, שבבניינים האלה גרים אנשים. והאנשים האלה, מדינה שלה, אני מגיע ליום אחד, הסמנכ"ל של אפריקה ישראל התחדשות עירונית, לדבר על הנושא. הוא אומר, אני לא מבין, אני באה לדייר, אני נוסעת לו בדלת, אני לא מרווח מיליון שקל. הוא אומר, אני לא רוצה. והם לא מבינים את זה. אני הולך לצאת לו מיליון שקל, הוא אומר, אני לא רוצה, לא חותם. כלומר, יש לנו פה גם בני הדת, כן, יש לנו אנשים מבוגרים, יש לנו דיירי דיור ציבורי, יש לנו אנשים עם מוגבלות, יש לנו תושבים שידעו שהם לא יוכלו להחזיק את בעל הבית באותו מגדל. אז למעשה, המדינה עושה כל מיני פעולות מדינתיות. היא נותנת, עושה דין מיוחד לדיירי דיור ציבורי, כך שלא יצטרכו לשלם יותר. היא נותנת לקשישים אופציה לגבי שתי דירות קטנות, כי אם אני בת 85, מה אני צריכה דירה 6 חדרים בראשונה, כן? היא מחייבת לתת הנחה בארנונה.
מסבירה את הפעולות של מאחרים שהחתימו מאות יוצאי אתיופיה ברמת אליהו על חוזים שהם לא הבינו בכלל למה הם חותמים. עוד קשר שוק, זאת המדינה מתערבת, מסבירה את זה. ממש בימים אלו, הרשות להתחדשות עירונית, זו המדינה פה, מוציאה מדריך לעובד קהילתי, ככה אתה תעבוד כשאתה מארגן את הקהילה. המדינה מבטלת חוזים שנחתמו, חוזים פוגעניים שנחתמו עם דיירים. היא עושה הסכמים מדף, כלומר, אומרת לדיירים, ככה תתקשרו עם העורך דין וככה תתקשרו עם היזם. זה הסכם שלך. אז היא לכאורה מעצימה את הדיירים. והדבר המרכזי שהיא עשתה לאחרונה, זה היא מגבילה את התמורה שהיזמים יכולים לתת לעסקאות התחדשות עירונית האלה. כי אני אגיד לכם, בעיר מגוריי, ברמת השרון, יש לנו פרויקט שהיזם הבטיח 52 מטר לכל דירה. אז אם יש לי דירה של 70 מטר, היזם הבטיח לי 52 מטר. מה התוצאה? 34 קומות. כדי שהוא יצא לו בטבלת אקסל, שיהיה לו את הרווח היזם. אז באה עיריית תל אביב קודם, והיום הרשות להתחדשות עירונית, ואומרת לו, אז תשאיר לכם ממ"ד וזהו. אתם לא מקבלים יותר. אז אני מתערבת בשוק, היא מגדירה את הגבולות, היכולת להתקשר. עכשיו, אני לא אומרת שבכך חזרנו לאיזשהו מודל ציבורי חזק. אני אומרת שלכאורה יש לנו כאן איזושהי הכרה שהמודל השיטי החזק הוא מאוד כושל, ולכן יש לנו פה בעצם איזושהי עיבוי של ההתערבות של, של המדינה. אני נכנסת יותר לתוך עסקאות הנדל"ן האלה. עכשיו, זה לא אומר שההתחדשות העירונית גם במודל השלישי המשופר נקרא לו כך, באמת עושה את העבודה שתהפוך את הפרויקטים האלה למרחב יותר צודק. יש להם שני כשלים מאוד מאוד חזקים. הראשון זה שהיא לא מתעסקת בכלל בסוגיות של מי יוכל לגור בשכונות החדשות. ומה שאנחנו קוראים תמהיל חברתי, social mix או income mix, אנחנו יודעים שאחד הדברים שמדהים ערים, ומדינות, זה שיהיו, תהיה סגרגציה מרחבית ודחיקה של התושבים הוותיקים מתוך השכונות המתחדשות. ולכן, בהרבה מאוד מקומות, הפרויקטים האלה כוללים הרבה מאוד דיור ציבורי או דיור בהרצה. בכלל, אין לנו שום ניסיון להפוך את הפרויקטים של ההתחדשות העירונית למיזמים שיכולים להיות בהישג ידם של עשירונים 3, 4, 5, 6, אפילו 7. אז יש לנו פה עדיין כשל מאוד גדול, והתיקונים הקלים לא עוזרים, אנחנו גם יודעים שבחלק גדול מהפרויקטים שמיועדים להתחדשות עירונית יש לנו הרבה מאוד דיור לשכירות שהוא זול. 30-50% מהדירות במיזמי התחדשות עירונית מושכרות. מושכרות בזול כי זה בניינים שונים והמרחב הציבורי לא מפותח. כל הדירות האלה נגרעות מהשוק ואף אחד לא נותן שום דבר. וכל הסוגיות האחרות של סביבה בטוחה, של קיימות, של מיגור פשיעה, של צמצום פערים נהדרות לחלוטין מהשיח של אותה התחדשות עירונית כפי שאנחנו חווים אותה היום, שלמרות שיש בה תיקונים מסוימים של חלק מתושבי השוק, היא עדיין מצייתת בצורה מאוד מאוד חזקה להיגיון האקסל המקומות הזה, כי בסופו של דבר יוצא או לא יוצא לפועל, נגמר בהטבת אקסל וכמה מכפילים, ולא בשאלות גדולות יותר של צוות חובי. זהו.